מפלרטט ואתה לא מודע לזה. אני הולכת לתת לכם סיטואציות. בואו נבדוק אם אתם מסכימים או לא מסכימים. בזוגיות מותר לשמור סודות אחד מהשני. לא מסכים. מסכימה? אנחנו אמרנו שאנחנו מספרים הכל אחד לשני. יש לי סוד, אני אגלה חצי ממנו. נו? אני יצאתי עם מישהו מפורסם לפני שהכרתי אותך. ראיתי בפסטיגל, אני כבר מפחד לעבוד עם אנשים. כמעט הוצאתם שיר ביחד. בזוגיות צריך להקדיש זמן לדייט לפחות פעם בשבוע. לא מסכימה. לא מסכים. אין לי סבלנות לזה. לפעמים כשאני חוזר הביתה, האמת לי, למה באת כזה מוקדם? בזוגיות יש דבר כזה ידידים. אני מסכימה. ברור שאת מסכימה. אין לי ידידות. כל הבנות מהפסטיגל... למה אני הולך איתם לבית קפה ביום יום? אתה יכול? אוקיי. היום בערב אנחנו נעשה קריוקי. אני יכולה לבוא? בזוגיות לגיטימי לפלרטט אם זה האופי שלך. לא מסכים. מסכימה? אני יכול ללכת מחר למישהי. שמה, אתה מפלרטט ואתה לא מודע לזה. אני לא מפלרטט עם אף אחת. די! בזוגיות צריך להוריד שיער גוף. מסכים. אני, אם יש לך שרות בבית צ'כי, אני מאבד את זה. יש לו בעיה עם בית צ'כי? יש מלא סגנונות של בית צ'כי. כן. צהוב. דלדל. אנשים לא יבינו את זה. איך שלי? מושלם. חוץ מזה שאני מתגלח עם משהיא מנקת הבית צ'כי.